אנחנו יוצאים למתקפה על החמאס וארגוני הטרור ברצועת עזה. מטרתנו היא אחת, ניצחון. מה שהיה בעזה לא יהיה. את זה כולם מבטיחים היום. מה שאנחנו אמרנו, אנחנו נפגע עמוקות בחמאס אחת לכמה שנים, ונקבל כמה שנים של שקט, ונעשה את זה במחיר נמוך מאוד. זה קרה אולי אפילו עד יום שישי, אולי עד 6 באוקטובר. זאת הייתה מדיניות הממשלה לאורך הרבה מאוד זמן. אם תרצה יאיר, מדיניות הממשלות, ושם כמובן חטפנו, איך אומרים, את הפתעת חיינו. שנה שחלפה, פרקה אותנו מבפנים, החלישה אותנו כעם, ומה קורה לגוף כשהחיסון שלו נחלש ונחלש? הוא נתקף. את מה שאנחנו עושים היום יכולנו לעשות במחיר אחר לגמרי. הרבה קודם לכן ולא עשינו. אבל מה בעצם היה? כשנוסעים אחורה על ציר הזמן, שומעים שעזה דיברה. הכל כבר היה שם, אנחנו שמענו רק מה שרצינו. עזה הפכה לבית הקברות הגדול של כל הקונספציות הישראליות, של החלומות והמלחמות, ההדחקה וההאכלה. כל מה שתראו כאן מיד היה גלוי. ישראל פשוט העדיפה שלא להישיר מבט. רצועת עזה נולדה עם ישראל. תוצאות מלחמת העצמאות מסרטטות את הקו. ערביי מישור החוף והנגב שבורחים מצבא המדינה הצעירה מכפילים את מספר התושבים ברצועה ומעצבים את האופי. מחנה פליטים ענק. מצרים ששלטה בה כנראה מזהה כבר אז את הפוטנציאל הבעייתי. היא מטילה על הרצועה משטר צבאי. היישובים שעל הגבול, כדוגמת נחל עוז, סבלו הרבה מפגיעות המצרים. מגדל סמירה הוקם, וכן השתתפו הילדים במקלטים. הטרור תסס שם מהרגע הראשון למרות שישראל לא שולטת בה. אז קראו לזה פידיון, הדפוס בעצם לא השתנה. כבר בשנת 55 ישראל מתחילה את המערכה נגד הטרור משם. המטרה, נשמעת לכם מוכר, טיהור קיני המחבלים. It made no difference to the Fedayeen whether their victims were Israeli men, women or children. זה רכז הביטחון של נחל עוז אז, רועי רוטברג שנרצח וגופתו נגררה לעזה. הדמיון המצמרר לימינו רק מתגבר כששומעים את ההספד הכמו נבואי של משה דיין על קברו. הנשקף מאיתנו כי קבוצת נערים זו היושבת בנחל עוז נושאת על כתפיה את שערי עזה הכבדים, שערים אשר מעברם מצטופפים מאות אלפי עיניים וידיים המתפללות לחולשתנו כי תבוא. משה דיין התייצב שם, הוא לא הכיר את רועי עצמו, הוא אמר בואו לא נבוא בטענות אליהם, בואו נבוא בטענות אל עצמנו. Gaza was liberated in the final stages of the battle. נכון שטרור הפדיון היה רק סיבה משנית למבצע קדש, אבל יחד עם כל סיני כובשת ישראל בסערה גם את הרצועה. כן, ישראל מחזיקה תקופה בעזה עוד לפני 67. תושבי המקום מקבלים קמח ומזון ממחסני ישראל. הפגנות שוטפות את הרחובות כאן. בעניין רצועת עזה, כל העם בישראל מאוחד ברצונו לשמור על הישגי השלום שהושגו במלחמת סיני. כל המרכיבים שמוכרים גם היום. בציבור קריאות להחזיק בעזה מטעמי ביטחון, הלחץ הבינלאומי שפועל, ועזה מוחזרת. The war has now been started just about 7 hours, and we're now in the Israeli frontline position facing Gaza. Most of the children are now in a bomb shelter. They're joined by their parents, and they've been there all day with their coloring books. ששת הימים בניצחון הסוחף, שוב עזה בידינו, נכבשת בשני. אנו נמצאים בגבולות הגדולים והנרחבים ביותר שידע אי פעם מדינת יהודים. משה דיין מתנגד לכיבוש עזה. הוא הנחה לא לכבוש את עזה, עזבו את עזה, לא מעניין.
אני לא בטוח שהוא טעה. יכול להיות שאלמלא כבשנו את רצועת עזה, היינו במצב יותר טוב. סתם הוספנו לעצמנו אז 350,000 תושבים לטפל בהם. משך הזמן היום זה כבר 2.5 מיליון. אנחנו באיזשהו מקום תמיד התייחסנו לרצועת עזה קצת כאילו זה חלק ממדינת ישראל. אל תשאל אותי אם אני בעד או נגד. Two-state solution. למה לא תענה? כי זה נושא שצריך לדון בו בתום המלחמה, לא כרגע. אבל נדון בו. המתח הזה בין חזון ארץ ישראל השלמה, שיקולי הביטחון והשליטה בעוד מאות אלפי פלסטינים, ילווה את ישראל מאז לעשורים ארוכים. מה מצפה לנו בעתיד? מסוכן להתנבא במזרח התיכון. אחרי המלחמה הישראלים מטיילים בעזה. הנה למשל התיעוד הזה בצבע ממצלמה ביתית. בישראל משתכר הפועל 17 לירות ליום. בעזה מגיע שכרו ל4 לירות בלבד. ישראל מאמינה שהתמריץ הכלכלי יהיה המפתח לשקט, יוריד מוטיבציה לטרור. תפיסה שאחזו בשוב ושוב ממש עד 7 באוקטובר השנה. כבר אז, לפני 56 שנים, ישראל מצפה ומתבדה. על הדיונות 10 קילומטרים מצפון לעזה, מחנה הפליטים ג'יבליה. מאורת נחשים אמיתי. השנאה אלינו הישראלים בין סמטאות ובלוקונים אלו היא פתולוגית. אין זו שנאה כבושה. הם שונאים אותנו בגלוי. כל פעם שמישהו מדבר על החשיבות של לעצור את ההסתה, זה מעין נמאס לשמוע אותו. בסדר, הסתה זה בקטנה. לא, זה לא בקטנה. כי ה-2,500 מחבלים שנכנסו לבארי ולניר עוז ושחטו יהודים, זה תוצר של 30 ו-40 שנות הסתה. Indoctrinations of hate, you could compare it with Hitler. מה עושים? מקימים יישובים. תוכנית 5 האצבעות, רצועות התיישבות שיוותרו את הרצועה בין עזה לרפיח וישיתו עליה ביטחון. זהו יום גדול, יום ביסוס אחיזתנו באזור זה. כן, אתם לא מתבלבלים, זה ראש הממשלה אז יצחק רבין, לימים אדריכל אוסלו, שמניח את אבן הפינה. 21 יישובים ייבנו בה ברבות השנים. אתה ראית מי שהטיל רימון פה משהו? זהו הרימון החמישי המתפוצץ ברצועת עזה מאז תחילת השבוע. אבל אחרי האופוריה, גל פיגועים. שכרו של הילד העובד 12 שעות ביום הוא לירה ישראלית אחת. תמורת זריקת רימון יד על אוטובוס ישראלי משלמים לו 5 לירות. מחבל, נער בן 15, רוצח את אביגיל ומרקה רויו כשהוא משליך רימון למכונית המשפחה ששבו מטיול. ואני חושב, עוד מעט זה עזה, ורק שלא יעוף איזה רימון ונלך לעזאזל. הם יגיעו, תעצור אותם עבור, ודווח ל-312 עבור. עוד סבב מול עזה. והיחידה היושבת במחנה ממהרת לסגור את הרובע. עוצר וסריקות מבית לבית. יחידות מיוחדות, פשיטות, חיסולים. ישראל מתחילה להתרגל למשוואה של פיגוע תגובה. שגרה שתתהפך עליה. בהסכם השלום אנחנו מוותרים על סיני, לא על עזה. המצרים ממילא לא ממש רצו את שק הצרות הזה. המהפכה האסלאמית באיראן מייצרת במזרח התיכון ליגה חדשה של טרור. הג'יהאד האסלאמי מוקם בעזה. 15 שנים אחר כך תחסל ישראל את ראש הגרעין המייסד. 5 אחר הצהריים בעיירת החוף סלימה, מלטה. התחנה האחרונה של מנהיג הג'יהאד האסלאמי פתחי שקאקי. החיסולים כסיכול או כתגובה יהפכו גם הם לחלק מהשיטה. המפגש הראשון שלי ברצועת עזה קורה באמצע שנות ה-80. אני כבר, האמת, איש מבצעים במוסד ואני עובד ברצועת עזה. רצועה מסוכנת גם אז, המקום הזה תמיד היה מבעבע. תמיד עם סוג של מין גוון של סכנה. מעזה נפתחה הרעה גם באינתיפאדה הראשונה. האבנים הראשונות מושלכות שם ומיד אחר כך ביהודה ושומרון, והאש מתלקחת בשנים. ואף אחד אצלנו, כולל אלה שמקבלים משכורת, בדיוק כדי לצפות אירועים מהסוג הזה, לא ידע מכלום. אולי זה בגלל שהפלסטינים למדו מצוין איך לעבוד עלינו.
תחילת המסלול שלי בסיירת מטכ"ל בשנת 90. לוקחים אותנו לדיר אל בלח, מאות מתפרעים והכל. זו החוויה הראשונית שלי. בתוך ההתלקחות בחצר בית במחנה הפליטים שתי מוקמת תנועת ג'יהאד חדשה. לבעל הבית קוראים אחמד יאסין. התנועה חמאס. התמונות האלה צולמו במהלך הפיגועים שהחמאס עשה בשנה האחרונה. אני ארד עליך מה ילי. אני אדافع عن نفسي. אני ضحية. אני معتدى עלי. אני لست معتدي. האימאם יאסין נותן תוקף דתי לטרור, ואחת הפעולות הראשונות בהוראת השייח היא חטיפתם של החיילים אביס אספורטס ואילן סעדון, במטרה לנהל מיקוח לשחרור אסירים. בין החוטפים גם האיש הזה שחוסל שנים אחר כך בדוביי בפעולה שיוחסה למוסד. בעקבותיו, בבגדי טניס, כובעים לראשיהם, יוצאים 2 מבין 11 חברי חוליית החיסול מן המעלית. ישראל סוגרת עוד מעגל. שוטר משמר הגבול, רס"ר ניסים טולדנו, נחטף ככל הנראה היום בדרכו מביתו בלוד לבסיסו. גל החטיפות מביא להחלטה על גירוש יותר מ-400 מחבלי חמאס ללבנון. החלטה שתמכו בה אז גם שרי מרץ, אפילו בג"ץ מאשר. עוד כלי תגובה שישראל מקווה שייצור הרתעה. אבל חיזבאללה מאמץ את המגורשים ומאמן אותם. הנייה, הזהר, יחיא עיאש. כשהם חוזרים בלחץ אמריקני, הם מיומנים יותר במלאכת הרצח. تعلن كتائب الشهيد عز الدين القسام عن مسؤوليتها عن خطف الجند الإسرائيلي المدعو נחשון מרדכי. חוליה בראשות מוחמד דף מבצעת עוד פיגוע חטיפה. הפעולה הצבאית לשחרור נחשון וקסמן נכשלת. אני כראש הממשלה ושר הביטחון נושא באחריות להחלטה. בכל מקום העדפה היא פעולה צבאית ולא משא ומתן ושחרור מרצחים. אתה חותך את ראשו של הנחש ויש לך 2. יש לנו עניין בלחסל בכירים, לא משום נקמה, אלא קם להורגך השכם להורגו. אני לא מקבל את הגישה שהגישה הכוחנית לא עבדה. מול טרור שהוא לא מופעל על ידי מוטיבציה ספציפית, אלא על ידי אידיאולוגיה שאומרת חייבים להשמיד אותך, אז המלחמה היא לצמיתות. יש מאבק אחד, זה להרוג את היתושים, ויש מאבק שני, לייבש את הביצה. בטווח מיידי אתה צריך להרוג יתושים, והיתושים מתרבים בביצה, וזה אינסופי, זה לנצח תאכל חרב. בסופו של דבר, פתרון של סכסוכים לאומיים מהסוג הזה, קורים כאשר מוצאים נוסחה לייבש את הביצה. התפיסה שהוא מבטא אומרת שאנחנו בכוחנו להשפיע על המוטיבציות של האויב. אני לא חושב שאני יודע לשנות את המוטיבציה של יחיא סנוואר. אני חושב שאנחנו צריכים לטפל ביכולות שכל המחבלים באופן סיסטמטי לא ניתן להם להתרומם ולהתחזק. We say to you today, in a loud and a clear voice, enough of blood and tears. Enough! לתוצאות עוד נגיע, אבל אין ספק שהסכמי אוסלו משנים כיוון. בפעם הראשונה ישראל נוקטת יוזמה בתקווה לשקט ושלום. במסגרת ההסכמים צה"ל נסוג מעזה והיא הראשונה לעבור לישות הפלסטינית החדשה. שלום לך עזה. שלום, שלום לך עזה. שלום, שלום לך עזה. אנחנו נפרדים. מפקד החטיבה שאול תכנן טקס במשרד, אבל מה שקרה בחצר מפקדת החטיבה שיבש את כל התוכניות. ההמון פרץ פנימה, מזנב בחיילי צה"ל. השוטרים הפלסטינים הפגינו את שיטת הפעולה שלהם. גם באולפנים חוגגים את היציאה מעזה. אני הבאתי הסתייגויות בעיקר מסידורי הביטחון שנראו לי רופפים, אבל בסופו של דבר לא הייתי נגד הדבר הזה. קל יותר להילחם בטרור כשהוא מבחוץ מאשר כשהוא בא מבפנים. עכשיו זה נשמע הזוי מול התוצאה הזאת של האירוע. אולי זו קונספציה.
ללא קונספציה. אבל תן לי להציע לך שביהודה ושומרון דבר כזה לא קורה כי אתה אוחז בשטח. אנחנו לוקחים את הכישלון שלנו, כישלון טכני שאפשר בקלות לפתור אותו, ולהפוך ממנו אבן מסד למדיניות שמעמידה בסימן שאלה אם אי פעם נגמור את מסע ההתרחבות. שצריך לכבוש גם את סיני ואולי עוד איזה רצועה בעבר הירדן המזרחי. הצבעתי נגד אוסלו, אני חושב שטעיתי. אני חושב שההחלטה על אוסלו הייתה נכונה. היא הייתה החלטה קשה, היא הייתה החלטה שהולידה ציפיות שבחלקן לא התממשו בגלל המשך שלטון הטרור של ערפאת ברשות הפלסטינית ובתרומה שאנחנו תרמנו במדיניות הקיצונית, המשיחיסטית. אני מאוד התנגדתי לאוסלו, חשבתי שזה שיגעון עכשיו לייבא חבורת טרוריסטים לתוך לב הארץ שלנו, ובערבית הם המשיכו להסית ובאנגלית הם דיברו כאילו יפה. 6 מטוסים נחתו היום כמעט ברציפות בשדה התעופה הבינלאומי הפלסטיני החדש בעזה. כן, לרגע אחד לעזה היה אפילו שדה תעופה משלה. חברת התעופה הפלסטינית החדשה עדיין בחיתוליה ומונה רק 3 מטוסים. על הפוטנציאל של לקוחות ישראלים שירצו טיסה זולה הם כבר חושבים. אבל אחרי הטקסים אדם המשיך לזרום. טרור המתאבדים מפלח את מרכז הארץ, המוח השטני יושב ברצועה. היום בשעה 12 סמוך לכפר דרום התקרבה מכונית לאוטובוס אגד והתפוצצה. פיגועים קשים גם ביישובי הגוש. המהנדס נהרג ממכשיר סלולרי, טלפון סלולרי, שהחזיק ביד ושהוא התפוצץ. ישראל מחסלת את ראשי חמאס, מחליפיהם מוציאים פיגועי נקמה. אמרתי לו, אל תסיר את הסגר מעזה. יהיו פה אסונות. ראש הממשלה בחר להעדיף את ערפאת ואת רווחת תושבי עזה על חשבון ביטחונם של תושבי ישראל. אנחנו נילחם בטרור ונמשיך במשא ומתן. אני דורש הקמת ועדת חקירה ממלכתית שתחקור את כל ההידרדרות הביטחונית. הבטיחו לנו גם קטיושות מעזה. כבר שנה לא הייתה עוד אף קטיושה ולא תהיה קטיושה. באותה עת כמעט לא הייתה ברירה לישראל לנסות את זה. הניסוי נכשל? יש הרבה דברים שלא הצליחו, בטח. במידה מסוימת הוא נכשל. אבל יש שיקול מדיני של מה אתה מפסיד באפשרות הזאת, האפשרות אי פעם להסדיר את היחסים. אי פעם, לא יודע מתי. בראייה היסטורית, אני חושב שהמהלך הזה שנקרא הסכמי אוסלו מעולם לא הושלם. נעצרנו איפשהו באמצע הדרך. הדבר הזה בעצם נגדע, ובצדק, מאחר ואלה החותמים איתנו על הסכמי אוסלו חזרו באופן מלא לעסוק בטרור. לאחר רצח רבין, נתניהו נבחר, אבל תהליך אוסלו לא נעצר. הפגישה עם ראש הרשות הפלסטינית, יאסר ערפאת, בלחיצת היד, שעד לפני ימים אחדים עוד השתעשעו בלשכת ראש הממשלה ברעיון, שניתן יהיה אולי להסתיר אותם ממצלמות הטלוויזיה. ניסיון חיסול כושל של ח'אלד משעל בירדן גורר שחרור מהכלא של אחמד יאסין. כשהוא ניסה בכיסא גלגלים בליווי צמוד של רופא, הוא עלה מנהיג החמאס על מסוק. הוא יחוסל 7 שנים אחרי. זה מה שנותר מפגיעת 3 טילים, השייח אחמד יאסין נהרג במקום. אבל מבוקש אחד חומק שוב ושוב. האיש שקריירת הטרור שלו מוכתמת בנהרות של דם, ופיקד גם על אירועי 7 באוקטובר, איכשהו מצליח לחמוק. מסוק רב שמשגר טילים לעבר מכונית שבה מוחמד דף. גם בשעה זו עדיין לא ברור האם מוחמד דף, המבוקש הבכיר ביותר בשטחים, אכן נהרג. עוד ניסיון להרוג את מוחמד דף, מפקד הזרוע הצבאית של חמאס. יכול להיות שהוא בר מזל, יכול להיות שהיינו צריכים להיות אולי ממוקדים יותר. בניסיון אחד הייתי שותף. 3 פצצות כבדות, כנראה חודרות בונקרים, על הבניין בין 3 הקומות. במהלך ההפצצה הראשונה של הבית שבו שעה פצצות לא התפוצצו. ייתכן שבזמן הקצר הזה דף הצליח להימלט. במהלך צוק איתן אני יודע שהוא פשוט זחל החוצה מבניין שקרס עליו, אבל כן, אנחנו ניסינו ונמשיך לנסות. זוכרים את שדה התעופה? כוחות גדולים של צה"ל הרסו היום את מסלול ההמראה בשדה התעופה דהנייה. עם תחילת האינתיפאדה השנייה, הוא מוצא משימוש. באותם ימים יכולת אסטרטגית חדשה נכנסת לארסנל של הטרור. אפשר לראות כאן בשטח שמאחורי את מקום נפילת הפצמ"רים. טווח הירי גדל בהתמדה, וישראל מתמגנת.
רקטה משופרת קסאם 2 שוגרה מן הרצועה צפונה לעבר אזור התעשייה של אשקלון. הרקטות של חיזבאללה מגיעות עד חיפה, רקטות של קסאם כבר מגיעות לאשקלון מדרום. מטח רקטות קטלני החל ליפול על העיר. התוצאה טרגית, 2 ילדים קטנים שהתכוננו לישיבה בסוכה נהרגו. אשקלון לא תהפוך לקו חזית. אני רוצה שתדעו את זה. שרון, שהבטיח גם שדין נצרים כדין תל אביב, מציג תפנית. ההתנתקות הזאת תחזק את ישראל באחיזתה, חבר הכנסת ספר איתם, באחיזתה בשטח החיוני לקיומנו, ותקדם אותנו בדרך השלום עם הפלסטינאים ושאר שכנינו. ראש הממשלה, מנהיג הליכוד, מאבות ההתיישבות, מחליט לעזוב את עזה חד צדדית. מטען חבלה גדול בין כ100 קילוגרמים הופעל מתחת לנגמ"ש. לפנות ערב שוב ברצועה, שוב מטען פלסטיני מופעל על נגמ"ש של צה"ל, שוב יש נפגעים. התמונות הקשות האלו של חיילים המחפשים את שרידי חבריהם אחרי אסון הנגמ"שים הכפול, מסירות את הוויכוח הציבורי על התוכנית. טלי חתואל בהיריון בחודש השמיני, לצידה בנותיה ללא רוח חיים. במקביל ללוויות, על פי החלטת ועד יישובי גוש קטיף, התושבים ימשיכו לפקוד את הקלפיות במשאל ההינתקות. עוד פיגוע קשה מכה בגוש קטיף ביום משאל מתפקדי הליכוד על התוכנית. למרות שהליכודניקים מצביעים נגדה, שרון חותר להתנתקות ומגייס רוב בכנסת. ישראל כץ, בעד. בנימין נתניהו, בעד. ישנם שרים שמתנגדים ליציאה כלשהי מעזה. אני לא נמנה עמהם. בהצבעות נתניהו תמך. לא, אין לי טעות, אבל אני חושב שאתה תפסיד יחד עם ראש הממשלה. באולפנים הזהיר. אנחנו לא ממגנים את יישובי הנגב המערבי לחינם, אנחנו לא מארגנים מערך נגד טילים באשקלון לחינם. רק ערב העקירה ממש, הוא התפטר מהממשלה. אני יודע שאני לא יכול להיות שותף ברגע האמת הזה למהלך שאני חושב, שאני מאמין, שהוא שגוי, שהוא מתקדם בעיוורון לקראת הקמת בסיס איסלאמי שיסכן את מדינת ישראל. הוויכוח לא היה רק על ארץ ישראל השלמה, אלא על העתיד הביטחוני. יש טענה שיהיה איום על יישובים בנגב. אני עוד לא שמעתי טענה מגוחכת כזאת. ההתנתקות טובה לביטחון. הנה נעמו כאן אנשי הימין ודיברו על הקסאמים שיעופו מכאן ולשם. אין טעם להמשיך ולקיים 7,500 יהודים בתוך 1,500,000 פלסטינאים למען הביטחון, למען המלחמה בטרור ולמען השגשוג הכלכלי של ישראל. הבטיחו לנו שאחרי ההתנתקות... מי הבטיח? אתם? לא, אנחנו לא הבטחנו. מהרגע הראשון לא הייתה איזושהי אשליה שמי שנמצא ברצועת עזה הוא מישהו שאפשר להידבר איתו ושאפשר לחיות איתו בשלום. אבל לחיות בתוך רצועת עזה, 200 מטר מח'אן יונס, זה היה נותן ביטחון. הרקטות היו לפני 2005. אבל בטווח אחר ובכמות אחר. רק שהקרבה שלנו לרקטות הייתה הרבה יותר גדולה. גם כשהיינו בתוך רצועת עזה, לא הצלחנו למנוע טרור. המחשבה שאם נפנה שטח וניתן לצד השני את השטח ויהיה להם טוב וזהו, ויבוא שלום עלינו, הוא לא מוכח באויב הפלסטיני, הוא כושל פעם אחר פעם כי הם רוצים לחסל אותנו. הבעיה המרכזית שלה היא שהיא באה בלא שום הסדרה מנגד. זאת המתנה שיכולת לתת לרשות הפלסטינאית בימי 2005. למה לא לנהל עוד הדבר הזה משא ומתן? נקבל איזושהי תמורה? איך אנחנו מוודאים שסדרי הביטחון ביוצאנו מרצועת עזה נשמרים לטובתנו? אמא הייתי יכול רק לרפא את הגעגוע, הזיכרונות עוד שורפים את המוח, האהבה לא ניצחה גם לא הרוח. ב-12 בספטמבר 2005 יצאו אחרוני החיילים. עכשיו אפשר להניף את דגל ישראל בקו הגבול החדש של מחסום כיסופי. ישראל עזבה את עזה, אבל עזה היא לא עזבה אותה.